על אחד הדברים שכסף לא יכול לקנות לאדם. וכדי שזה לא יהיה בנאלי מדי, אז אני אגיד שהפעם אני רוצה לדבר על אחד מהדברים שהכסף כן קונה אותם לאדם. ותכף אני אסביר מה זאת אומרת, הכסף קונה אותם לאדם או הכסף לא קונה אותם לאדם. ולפני שאני אסביר בעצם מה הכסף לא יכול לקנות לאדם, אני בעצם אומר שהדבר שאותו הכסף לא יכול לקנות לאדם, זה בעצם לפתור לאדם את הבעיה שהכסף קונה לו. מה זאת אומרת? אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שבעולם שלנו כולם רודפים אחרי ההצלחה. כולם רוצים להצליח, כולם לא רוצים להיות אנשים מצליחנים, כולם משתוקקים להצלחה הנכספת. ואחת מההצלחות הכי גדולות זאת ההצלחה הכספית, שבן אדם מצליח, שיש לו הישגים, שיש לו נכסים, נדלן, הרבה כסף, הרבה דברים. ומי שיתבונן על ומי שיתבונן על הדבר הזה בעין אמיתית, הוא יראה את אחד המשפטים הכי מפורסמים בעולם, שאומר מרבה נכסים הרבה דאגה. ודיינו, ככל שיש לבן אדם יותר כסף יש לו יותר דאגות. ולכאורה בן אדם יכול להגיד, מה זאת אומרת, אני יש לי מספיק כסף ואין לי דאגות, לא מפריע לי ולא אכפת לי וכו' וכו'. אבל יש דבר אחד שאליו אי אפשר להתכחש, והדבר הזה נכון גם לגבי כסף, הדבר הזה נכון גם לגבי הצלחה כללית, והדבר הזה נכון לגבי כל הישג והישג שיש לאדם בחיים. ובעצם כל מה שנגיד עכשיו זה רלוונטי לגבי כל הישג והישג שיש לאדם בחיים, או יותר מזה, כל דבר טוב שיש לאדם בחיים זה בעצם הישג הפוך. מה זאת אומרת הישג הפוך? הרעיון הוא ש כל דבר ודבר טוב שיש לאדם בחיים, יש בו גם דבר רע. עוד פעם, עצם זה שיש לך, לך, דבר טוב, זה עצמו דבר רע. למה זה דבר רע? מה רע בכך שיש דבר טוב? התשובה היא פשוטה. כל דבר טוב יוצר עבור האדם דבר רע. הוא יוצר עבור האדם את הפחד לאבד את אותו דבר טוב. זה אקסיומטי. ברגע שיש לאדם דבר טוב, אוטומטית בתוך תוכו האדם חווה סוג של פחד וסוג של חשש לאבד את הדבר הזה. ולמה? עכשיו עוד פעם, יכול להיות שני דברים. זאת אומרת, יכול להיות שלאדם יהיה דבר טוב ושהוא לא יחווה פחד. אבל אם יש לאדם דבר טוב והוא לא חווה פחד, זה אומר שגם לאבד את הדבר הזה, זה אומר שהאדם גם לא מייחס משמעות לדבר הזה. לדוגמה, בן אדם עיוור, לדוגמה, יכולה להיות לו חולצה מאוד יפה. החולצה מאוד יפה, יש לו דבר מאוד טוב. אבל בוא נניח שהאדם העיוור הזה לא רואה בכלל את החולצה, ואין לו שום משמעות לחולצה. אז יכול להיות שהחולצה הזאת מאוד יפה, יכול להיות שהדבר הזה מאוד טוב, אבל העיוור, מחמת שהוא לא מייחס שום משמעות לחולצה, ממילא זה לא משנה לו, הוא לא מפחד לאבד את החולצה, כי בכל מקרה החולצה לא גרמה לו להרגיש יותר טוב. זאת אומרת, יכול להיות שלאדם יהיו בחיים שלו דברים טובים, אבל אם הטוב של האדם לא נובע מהדברים שיש לו, ממילא הוא לא חווה פחד לאבד את הדברים האלה. זאת אומרת, הפחד או הצרה לא נוצרת מכך שיש לאדם דברים טובים. הצרה נוצרת כאשר האדם מרגיש יותר טוב בגלל מה שיש לו. ואני אחדד, כי אנשים כל חייהם רודפים להשיג דברים שיגרמו להם להרגיש יותר טוב. כל בן אדם קם בבוקר ואומר, מה אני יכול להשיג כדי להרגיש יותר טוב? והבן אדם לא קולט שכל דבר שהוא משיג שיגרום לו להרגיש יותר טוב, בעצם גורם לו להרגיש פחות טוב. נכון, זה גורם לך גם להרגיש טוב, אבל מצד האמת זה גם גורם לך להרגיש פחות טוב. למה זה גורם להרגיש פחות טוב? כי אתה מפחד לאבד את הדבר. לא יעזור כלום, בן אדם אומנם אומר, כן, אבל זאת אומרת, אבל יש, אני משיג הישגים, יש לי הישגים, וטוב לי שעם ההישגים שלי. אבל מי שיסתכל על זה בעין אמיתית, הוא יראה שככל שיש לאדם יותר הישגים, ככה בלילה הוא יושן פחות בשקט, כי הוא מפחד לאבד את ההישגים שלו. וזה לא משנה כמה חוכמות האדם יעשה, יש דבר אחד, בכל פעם שהאדם משיג משהו, באותו רגע הוא גם משיג עוד פחד, הוא משיג עוד חשש לאבד עוד דבר. ומשל, למה הדבר דומה? הדבר דומה לאדם ששמים לו אזיקים על הידיים. עכשיו בוא נניח שהוא צריך את האזיקים על הידיים מסיבה כזו או אחרת, אבל מי רוצה לשים לעצמו אזיקים על הידיים? הרעיון הוא ש
ברגע שהאדם מצליח בחיים, מצליח להשיג הישגים, אני לא נגד הצלחה כמובן, ותכף נסביר מה זה הצלחה אמיתית, אבל ברגע שהאדם משיג הישגים, הוא בעצם מצליח להשיג עוד אזיקים, כי העושר של האדם תלוי בעוד דברים. ואדם יכול להגיד, מה זאת אומרת? אני, כן, אני גם משיג את הדברים, אבל העושר שלי לא תלוי בזה. אבל מי יכול להגיד את זה שהוא באמת מרגיש ככה? כי עצם זה שכשיש לך איזה משהו אתה מרגיש יותר טוב, זה בעצם אומר שאם לא יהיה לך אותו אתה תרגיש פחות טוב. במילה זה אומר שלא משנה מה יש לך, אתה תמיד מפחד לאבד את הדבר. עכשיו מי שיסתכל בעין אמיתית, מה שנקרא, יסתכל על כל האנשים המצליחנים שיש בעולם, הוא יראה שיש להם פחד תמידי, הפחד לאבד את ההישגים שלהם. האיש הכי עשיר בעולם, מה הוא מפחד? הוא מפחד לאבד את התואר של האיש הכי עשיר בעולם. כי, למה? כי האיש הכי עשיר בעולם, זה לכשעצמו הישג. והוא אומר, אם עכשיו אני אהיה האיש השני הכי עשיר בעולם, אוקיי, זה גם הישג, אבל אני כבר לא ראשון. הרעיון הוא כללי, כל זמן שהאושר של האדם תלוי בדבר חיצוני כלשהו באשר הוא, האדם לעולם לא יהיה מאושר. והאדם רודף בחיים שלו אחרי דברים, בן אדם שואל את עצמו, מה אני יכול לעשות כדי להשיג עוד עושר? מה אני יכול לרכוש או לקנות או להשיג או שיהיה לי שיעשה אותי יותר מאושר? ואדם לא קולט שכל דבר ודבר שעושה אותך יותר מאושר הוא בו זמנית עושה אותך פחות מאושר. כי כשבן אדם הולך וקונה רכב חדש כדי לעשות לעצמו מצב רוח, הוא בעצם קונה פחד חדש. הפחד לאבד את הרכב, הפחד לאבד את ערך הרכב, הפחד... עכשיו, בן אדם יכול להגיד מה זאת אומרת, מה הוא מדבר? בפועל אני קונה את הרכב, אני לא מפחד. אבל בתוך תוכו של האדם, בתוך תוכו יש פחד. בן אדם, לדוגמה, הומלס, אין לו פחד לאבד שום דבר. אפשר להגיד שהוא אין לו כלום, אוקיי? אבל גם אין לו פחד לאבד שום דבר. עכשיו, יש יתרונות ויש חסרונות. אוקיי, אני לא אומר שאין יתרונות בלהשיג דברים. אני אומר רק שצריך להסתכל בעין אמיתית, ובעין אמיתית, לאדם עשיר אין את חוסר הפחד שיש לתינוק. לאדם מצליחן אין את חוסר הפחד שיש לאדם לוזר. כי אדם שהוא לוזר, הוא אף פעם לא מפחד להפסיד. הוא לוזר, הוא רגיל להפסיד. אם הוא יצליח, זה יהיה הישג גדול. אבל אדם שהוא מצליחן, הוא מת מפחד להפסיד. יש הרבה אנשים בחיים שמה שדופק אותם זה שהם מצליחנים. למה זה מה שגורם להם לנזק? כי ברגע שאדם הוא פעם מצליח, פעם לא מצליח, או ברגע שאדם הוא בדרך כלל רגיל להיכשל, אז הוא לא מפחד לנסות דברים חדשים, כי הוא אומר, בסדר, לא, אני כבר רגיל להיכשל, מה יכול להיות? אבל ברגע שבן אדם הוא בן אדם מצליחן, הרבה פעמים ההצלחה, רצף ההצלחות של האדם זה שהם מצליחנים. למה זה מה שגורם להם לנזק? כי ברגע שאדם הוא פעם מצליח, פעם לא מצליח, וברגע שאדם הוא בדרך כלל רגיל להיכשל, אז הוא לא מפחד לנסות דברים חדשים, כי הוא אומר, בסדר, לא, אני כבר רגיל להיכשל, מה יכול להיות? אבל ברגע שבן אדם הוא בן אדם מצליחן, הרבה פעמים ההצלחה, רצף ההצלחות של האדם גורם לכך שהוא יפחד לעשות דברים חדשים, מחשש שמו הוא יאבד את ההצלחה, שמו הוא יאבד את רצף ההצלחה. והרעיון הוא שכל דבר ודבר טוב שיש לאדם בחיים, יש בדבר הזה גם דבר רע. כי הטוב שיש לאדם בחיים גורם לכך שאדם יפחד לאבד את הטוב הזה. וזה לא משנה מה זה הטוב הזה, וזה לא משנה אם זה טוב שצריך אותו, או טוב שכדאי שיהיה אותו, או איזה סוג טוב זה. עצם זה, נחדד קצירה יותר, עצם זה שטוב לך בחיים, זה עצמו בעיה. למה זה בעיה? כי עכשיו אתה מפחד לאבד את הטוב הזה. וזאת האמת. וגם אם בן אדם אומר, אוקיי, אז מה האלטרנטיבה? אז מה, שיהיה לי רע בחיים? יכול להיות שאין אלטרנטיבה, אבל בן אדם צריך ותכף גם להגיד מה הפתרון, אבל מצד האמת, גם אם אין פתרון, צריך להסתכל האמת בעיניים ולהבין שמצד האמת, כל דבר טוב שיש לאדם בחיים, בעצם יש בזה גם דבר רע. כי ברגע שיש לך משהו טוב בחיים, זה בעצם אומר שאתה מפחד גם לאבד את הדבר הזה. ככה זה עובד, אין מה לעשות. ועכשיו השאלה נשאלת היא, טוב, אז מה הפתרון? מה השלמות? מה אפשר לעשות? כי כל אחד רוצה שיהיה לו טוב, אבל מצד שני, כל דבר טוב שיש לך, הוא גם יוצר סוג של תלות רגשית בינך לבין הדבר, כי האושר שלך תלוי בדבר הזה. והשאלה היא זה בעצם, מה הוא אותו טוב, שאם יהיה אותו לאדם, האדם לא יפחד לאבד אותו, כי כל דבר טוב שיש לאדם, כל דבר שהאדם רוצה אותו, ויש את זה לאדם, האדם יש לו בעיה.
בעיה, פחד, לאבד את מה שהוא רוצה. זאת אומרת, כמו שכשבן אדם רוצה משהו ואין לו את זה, יש לו בעיה, ככה גם בן אדם שרוצה משהו ויש לו את זה, יש לו בעיה, כי עכשיו יש לו בעיה, לא, הוא צריך לשמר את ערך הכסף, הוא צריך לשמר את ההצלחה. בן אדם שיש לו הצלחה, יש לו בעיה, הוא עכשיו צריך לשמר את ההצלחה. עכשיו, נכון שאפשר לקרוא לזה בעיה חיובית, ונכון שאפשר להמציא סיסמות כאלה ואחרות, אבל זה לא משנה את העובדה שברגע שיש לאדם הצלחה, הדבר הזה גורם לכך שעכשיו הוא צריך לשמר את ההצלחה. וזה עוד רצון, זה מגדיל את כמות הרצונות, מגדיל את כמות הפחדים, כי ככל שהטוב של האדם תלוי ביותר דברים, ממילא גם העושר של האדם יורד. ועכשיו נחזור לנקודה הראשונה, הדבר שאותו הכסף לא יכול לקנות לאדם, זה בעצם לפתור לו את הבעיה שהכסף קונה לאדם. כי ככל שיש לאדם יותר כסף, והפואנטה פה זה לא על הכסף שיש אותו לאדם, העניין פה זה על זה שהאדם מרגיש יותר טוב בגלל שיש לו יותר כסף. ככל שיש לאדם יותר כסף, וככל שהאדם מרגיש יותר טוב מכך שיש לו יותר כסף, ככה בתוך תוכו האדם מרגיש יותר רע מהפחד לאבד את מה שיש לו. ובשביל זה הקימו את חברות הביטוח, ובשביל זה יש ביטוח דירה, וביטוח כזה, ביטוח כזה, וביטוח כזה, וביטוח כזה. הביטוח, הרעיון של חברות הביטוח זה לנסות לפתור לאדם את הבעיה שהכסף קונה לו. והכסף לא יכול לקנות לאדם שקט נפשי מלאבד את הכסף. שום סכום של כסף בעולם לא יכול לקנות לאדם שקט נפשי מלאבד את הכסף, כי תמיד יכול להיות מצב שאדם יאבד את הכסף, פתאום יכולה להיות לאדם איזה צרה שכל הכסף לא יעזור לו, דענו ערך הכסף הלך לאיבוד, פתאום יכול לקרות איזה משהו שהכסף לא יעזור. עכשיו, כשיש לאדם כסף והוא הופך להיות יותר מאושר מכך שיש לו יותר כסף, בעצם העושר שלו הופך להיות תלוי בכסף, ואז הוא לא ישן בלילה בשקט, כי הוא מעביר את נקודת החוזק שבו ממנו החוצה. אומרת, במקום שאדם מתוכו יהיה לו שקט נפשי מתוכו, במקום זה יש לו שקט נפשי בגלל הכסף שיש לו בבנק, והדבר הזה בעצם גורם לאדם לחוסר שקט נפשי. ומי שרוצה עוד להסתכל על העניין הזה בעין אמיתית, הוא יראה שחלק גדול מהאנשים העשירים ביותר בעולם, או לאו דווקא עשירים ביותר, או חלק גדול מהאנשים העשירים בעולם, הם אנשים מאוד עניים. למה מאוד עניים? כי הם עניים מבחינה רגשית. עכשיו, מה זאת אומרת עניים מבחינה רגשית? לא הכוונה שאין להם עולם רגשי. הכוונה היא שהם זקוקים, הם עניים מבחינה רגשית, הכוונה היא שאין להם הערכה עצמית פנימית. זאת אומרת שהערכה עצמית הפנימית שלהם נובעת רק ממה שיש להם. מי שיסתכל יראה על הרבה אנשים מפורסמים, שכשמוחאים להם כפיים, הם מרגישים בעננים. ברגע שמפסיקים למחוא להם כפיים, כמו שהיה לאחרונה, מה שהיה, שאותו אדם היה מפורסם וכו' וכו' וכו', והיה לו את הכסף, והיה לו את הפרסום, או שהפסיקו לתת לו את הפרסום, הוא לא, הדבר הזה גרם לו לא לחפוץ יותר בחייו. והאנשים האלה הם אנשים אומללים. ולמרות שנראה שכולם מוחאים להם כפיים, הם מאושרים עד הירח, אבל האנשים האלה הם אנשים אומללים, הם אנשים שהם עניים. הם עוברים ברחוב, הם מקבצים נדבות, מי ימחא לי כפיים? וכל אחד שמוחא להם כפיים, זה כאילו שהוא נותן שקל לאותו אדם עני. כי הבן אדם אין לו שמחת חיים, אין לו משמעות לחיים, הוא לא יודע למה הוא חי, כי הוא כבר הצליח, ואין הרי שם שום דבר שאין בחיים הרגילים. ואהבת הקהל וכל הדברים האלה שהוא מקבל, זה מה שגורם לו לאושר בחיים, ובלי זה אין לו כלום, הוא בן אדם עני. ונכון שכלפי חוץ יש לו, אבל השאלה היא זה כמה שקט נפשי יש לו בתוכו, כמה הוא בטוח בעצמו שהוא לא יאבד את מה שיש לו. ועכשיו השאלה נשאלת, טוב, אז מה עושים בעצם? מה הפתרון? והתשובה היא פשוטה. התשובה היא שבן אדם צריך להביא את עצמו למצב בן אדם צריך להקים מחברת ביטוח. כל בן אדם ובן אדם צריך להקים מחברת ביטוח, חברת ביטוח עצמית. בן אדם צריך לסדר לעצמו ביטוח, לבטח את עצמו נגד תחושת רע. מי שרוצה לא לפחד בכלל בחיים, מי שרוצה לישון בלילה בשקט כמו תינוק, או לישון בלילה בשקט כמו אבן שלא אכפת לה משום דבר, צריך להפוך את עצמו לחברת ביטוח, חברת ביטוח נגד תחושות רעות. מי שיצליח לבטח את עצמו ולהביא את עצמו למצב שבו הוא לא יוכל יותר להרגיש רע, בעצם בכך הוא מסיר מעצמו את כל הפחדים וכל החרדות בעולם. עכשיו השאלה היא, טוב, איך אני יכול לבטח את עצמי נגד תחושה רעה?
ומי שיתבונן בדבר הזה יראה שיש רק מציאות אחת בעולם שבה אי אפשר להרגיש רע. מה זאת המציאות הזאת? מציאות שאין בה רע. אם אין בה מציאות רע, אז במילה אי אפשר להרגיש רע. זאת אומרת שלו יצויר שהיה לאדם איזה כפתור שכשהוא היה לוחץ עליו כל תחושת הרע בעולם הייתה נעלמת והיה נשאר בעולם רק טוב, אז האדם היה צריך ללחוץ על הכפתור הזה, להפוך את העולם לעולם שיש פה רק טוב, ואז במילה האדם כבר לא יכול להרגיש רע. עכשיו השאלה נשאלת היא, טוב, איפה הכפתור הזה? איפה אותו כפתור שכשבן אדם לוחץ עליו אז כל העולם הופך להיות, כל הרע שבעולם נעלם לגמרי? וכשאני אומר נעלם, אני לא מתכוון להגיד שנשאר בעולם רע ברמת הפוטנציאל. זאת אומרת, אני לא מתכוון להגיד שהעולם טוב, אבל עדיין יש פוטנציאל שיהיה רע. אני מתכוון להגיד מצב שבו אין רע, נגמר הרע בעולם, אין יותר רע בעולם. והשאלה נשאלת איתו, איך מוצאים עולם כזה שאין בו שום רע? והתשובה לשאלה הזאת היא יותר פשוטה ממה שנדמה. כי בעצם מצד האמת, בעולם שלנו אין רע. זאת אומרת, אם האדם עולם כזה שאין בו שום רע, והתשובה לשאלה הזאת היא יותר פשוטה ממה שנדמה. כי בעצם מצד האמת, בעולם שלנו אין רע. זאת אומרת, אם האדם היה סתם מסתכל על סרט שיש בו את כל האירועים שבעולם, אין בעולם רע. מה זאת אומרת טוב ורע? אין בעולם לא טוב ולא רע, זה הכל אחד, אין הבדל בין טוב לרע. הטוב והרע נוצרים רק מהתפיסה של האדם את המציאות. כשיש דברים שאדם רוצה אותם, אז הוא אומר שהם טובים, יש דברים שאדם לא רוצה אותם, הוא אומר שהם רעים. זאת אומרת, הטוב והרע לא, הם לא קיימים במציאות האובייקטיבית במחרות. הם קיימים במציאות הסובייקטיבית של האדם, או יותר נכון, הם קיימים במציאות האובייקטיבית מהפרספקטיבה הסובייקטיבית של האדם. והעניין הוא שמי שרוצה לחיות חיים טובים באמת, ולהצליח לקנות את הדבר היחיד שכסף, הצלחה ושום דבר לא יכול לקנות אותו לאדם, שזה שקט פנימי, כי אמרנו, כל דבר ודבר הצלחה שיש לאדם בחיים, כשאדם מצליח להשיג משהו, בעצם מצליח להשיג ברמה מסוימת חוסר שקט פנימי, חוסר שקט מלאבד את ההישג. ואנשים פרפקציוניסטים מבינים על מה אני מדבר, כי כשאתה פרפקציוניסט, אתה כל הזמן מפחד לאבד את הטוב ביותר. וכל בן אדם ובן אדם יש לו את סך כל הכוחות, וכל בן אדם ובן אדם ברמה כלשהי חווה גם פחד לאבד את הטוב שיש לו. ועכשיו השאלה, טוב, אז מה עושים? והתשובה לשאלה הזאת היא המילה אמת. מה זאת אומרת המילה אמת? העניין הוא שמצד האמת, גם אם בן אדם יחשוב שכל המציאות רעה, וגם אם בן אדם יחשוב שכל המציאות טובה, בשני המקרים האדם לא יהיה לו פחד להרגיש רע. כי אם כל המציאות טובה, אז בכל מקרה מה אני מפחד? אין ממה לפחד. ואם כל המציאות רעה, גם אז אין ממה לפחד. כי בכל מקרה הכל רע באותו מידה, אז מה אני מפחד להרגיש יותר רע? ובכל מקרה עכשיו רע במקסימום, כי הכל רע באותו מידה. והדגש הוא על תפיסת האחדות. הדגש הוא שהבן אדם צריך להבין שהכל אחד, שמה שנדמה לו כטוב ומה שנדמה לו כרע זה בכלל דבר אחד. והרעיון הוא שבן אדם צריך לחפש את האמת. מה זאת אומרת לחפש את האמת? בן אדם צריך להתבונן היטב היטב על כל הדברים שבעולם ולשאול את עצמו מה האמת. האם באמת הדבר הזה טוב? האם באמת הדבר הזה רע? ובן אדם לא צריך לשקר, בן אדם צריך לשאול את עצמו האמת, הדבר הזה הוא באמת טוב? כי נכון שאני חווה את זה כטוב ואת זה כרע. נכון שאת זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, אבל בן אדם צריך לשאול את עצמו, האם מצד האמת, האם מצד האובייקטיביות, האם מצד המציאות עצמה, האם הדבר הזה הוא באמת יותר טוב מדבר אחר? נכון שאת זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, אבל למה בכלל את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה? מה הסיבה? למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? הרי אם הייתי רוצה את הרע, אם נגיד עכשיו קורה לי משהו רע, אם הייתי רוצה אותו, זה לא היה רע. ואם עכשיו קורה לי משהו טוב ולא הייתי רוצה אותו, זה לא היה טוב. זאת אומרת שהטוב והרע הם נוצרים לפי מה שאני רוצה. ובן אדם צריך לשאול את מורה, רגע, למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? מה הסיבה שאני רוצה את זה ולא רוצה את זה? מאיפה בא הרצון הזה בכלל? ומי שיתבונן היטב בדבר הזה וישאל את עצמו למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, הוא יגיע למצב של השתוות, של השתוות הרצון, שבו לא, הוא לא יבדיל בין הרצון הזה לרצון הזה. זאת אומרת, בפועל הוא ירצה את זה ולא ירצה את זה, שתהיה איזשהו יברח, שהוא יהיה רעב ויוכל, אבל בתוך תוכו האדם בתודעה שלא מתחבר למקום שבאמת בפרספקטיבה הזאת אין הבדל בין רוצה ללא רוצה, כי זה לא באמת משנה, כי מצד האמת הכל אותו דבר בכלל. והדרך של האדם להגיע להשתוות היא על ידי שהאדם מחפש את האמת, על ידי שאדם מתבונן ושואל את עצמו למה, מה הסיבה שבגללה את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, מה הסיבה שבגללה אני חושב שזה טוב וזה רע, מה הסיבה שאני חושב שזה ככה וזה ככה. אבל על ידי שאדם מתבונן היטב אל תוך תוכו ומחפש תמיד את האמת,
על ידי זה בסופו של דבר הוא מגיע להשתוות, מגיע לאחדות, ובאחדות אין פחד ואין חרדה ואין לחץ ואין כעס, גם אין טוב. מה זאת אומרת אין טוב? אין הצלחה, אבל יש אחדות, יש רוגע. עוד פעם, יש גם דברים יפהפיים, יש ריגושים ויש אתגרים ויש וכו' וכו', אבל הרעיון הוא שתחושת הטוב היא לא תלויה, היא בלתי תלויה. זאת אומרת, יש את הטוב והרע שתלויים בתוצאה, אבל עיקר הטוב של האדם, או 99% מתחושת, כשאדם מגיע לתפיסת האחדות, אז 99.9% או רוב ככל התחושת הטוב שלו, לא נובעת מההישגים שלו, היא נובעת מעצם זה שתמיד טוב לו, מזה שהוא מבין שהכל אחד בכל מקרה. ואיך להגיע לזה? על ידי שאדם שואל את עצמו למה, מה הסיבה שאני חושב שזה טוב וזה רע, מה הסיבה שאני רוצה את זה ולא רוצה את זה, למה אני מרגיש טוב, פה אני מרגיש רע, למה, מה הסיבה? מי שעשה את זה מספיק פעמים מגיע להשתוות שבו הכל טוב והכל אחד. ושיהיה לכולם המשך יום נעים. תודה.